אני ציפורה אוחנה ואופיר. בליל שישי האחרון קרה לנו שריפה בבית, ולצערנו הרב נספו שתי ילדים. ארבע ילדים ניצלו מהשריפה, שהבני הקטנים שנשרפו לצערנו, אחד בן רפאל עוד מעט בן 5, ואלעזר בן 3 עוד מעט, ואנחנו מתגוררים אצל גיסתי אורית, ובעזרת השם אחרי שיגמר השיבה אין לנו איפה להתגורר איתם, ומבקשים כל עזרה שיכולה להיות, כל מה שיתנו נקבל בברכה. נוכל להחזיר את המשפחה לקדמותה, לשקם אותנו, לשקם את הילדים, לתת חום ואהבה להם. ואני רוצה להודות לכל מי שנותן לעזרה, ולהגיד תודה רבה לכולם מעמקי הלב שלי שעוזרים מכל נשמתכם. תודה לכולם.